סליחה, תודה רבה לך, בוקר, תודה רבה קדימה. אבל זה לא מקום שתראה מה שעות כאן, זה מפוך שלו. אז לפי את זה 26. הערב שוב בבית החולים רמב״ם היה אירוע אלימות בלתי סביר שמשפחה במחלקה האונקולוגית, צוות המחלקה, רופאים ואחיות, מבטיחי בית החולים, הוקו בצורה נמרצת על ידי משפחה שבן המשפחה עם מחלה סרטן מפושטת נפטר. אירוע זה איננו סביר. אנחנו צריכים למגר את נושא האלימות מבתי החולים והפגיעה החופשית בצוותי בית החולים. צריכים אכיפה וצריכים שבתי המשפט יעסקו בזה גם כן. צוותי בית החולים, הצוותים הרפואיים, הצוותים המטופלים לא יכולים לעבוד תחת איום מתמשך שכזה.